שלום לכל הצופים, שלום גדעון. היום, שלום. היום אנחנו ממשיכים בשרשרת הראיונות שלנו בנושא צו 8 להתעוררות ואנרגיית חיים. אז במפגש הקודם דיברנו על תדרי האור בהיבט מדעי ותודעתי, והיום אנחנו נדבר על תדרי הצלילים. אז אני שמחה מאוד לארח היום לראיון את גדעון דנור, בנושא היכולות המופלאות של תדרי הצלילים. אז גדעון, אני הבנתי מהשיחה שלנו שהיית כלכלן במשך שנים, אז איך הגעת משם להיות מטפל הוליסטי לריפוי בצלילים? כן, אז כמו שאומרים, נתפסתי בכלכלתי. אני במשך הרבה שנים הייתי כלכלן. מה שהביא אותי בעצם לכל הנושא הזה של ריפוי הוליסטי, היו הבנים שלי שסבלו מלקויות למידה, ואז אני הלכתי ולמדתי את שיטת אלבאום, ואחר כך הלכתי והתפתחתי, אבל שיטת אלבאום היה שיטה מאוד מאוד קשוחה, ושבאמת עזרה לבנים שלי, אבל הייתה שיטה מאוד מאוד קשוחה, ואני חיפשתי משהו רך. ומה שקרה זה שעשיתי יום הולדת לאח שלי, ושהוא היה בן 50, והוא אוהב מאוד מאוד מוזיקה. ואז כדי לשמח אותו הזמנתי נגן שקוראים לו שיר סופר, והוא ניגן ביחד עם עוד נגן אחד על כל מיני כלי מיתר וכלי נגינה, ושהוא ניגן על קערות זה מאוד מאוד רומם את רוחי. אבל אז הוא השמיע את שירת האוברטונים שהיום אתם תזכו לשמוע אותה, וזה ממש העיף אותי, אני הרגשתי אושר, והחלטתי שאני הולך ללמוד את הנושא הזה ולעסוק בו. אז הנה לכם איזשהו דוגמה. המשך יבוא בדרך, אבל מה שמאוד חשוב לי להגיד, שמה שאני גיליתי, קודם כל פיתחתי שיטה משלי של טיפול בצלילים, שהצלילים יכולים להוריד סטרס, יכולים להשפיע על המון המון פרמטרים בחיים שלנו, ופשוט לעשות שינויים, ואנחנו על חלק מזה נדבר פה בהמשך, אבל מה שחשוב לי להגיד זה זה לא מקרה שהדבר שהכי פופולרי בעולם זה מוזיקה, כי מוזיקה משנה את המצב רוח, מוזיקה משפיעה על היכולת שלנו למשל קצב, כן? אם אני עכשיו אתחיל, אתם תרגישו משהו, מה? אני לא יודע בדיוק, אבל כל אחד ירגיש משהו, כי המוזיקה ישר מגיעה אלינו ומשפיעה עלינו. אנחנו בהמשך, אנחנו נראה איך זה משפיע על הגוף שלנו, שפשוט הגוף שלנו בנוי בשביל הצלילים. אז אם אני אקח את זה לעוד שלב הלאה, אנחנו גם נדבר איך זה תיראה הרפואה העתידית. תארו לעצמכם שאתם הולכים ויושבים אצל הדוקטור, והדוקטור מתחיל להשמיע לכם כל מיני תדרי צלילים, ופתאום קוראים לכם כל מיני דברים, וואו, זה אבל כל מעניין. זה בהמשך. אז מעניין אותי לשאול אותך, אני מאוד אוהבת ששומעים מוזיקה עם בס גבוה, שממש מרגישים את זה ככה רוטט בגוף, אז למה זה בעצם קורה, איך הצלילים משפיעים על הגוף בעצם? אז מה שמעניין זה שאנחנו בעצם, כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים אנשים, נכון? רואים משה, חיה, דוד, אבל אם היינו מסתכלים בעיניים אחרות, היינו רואים תדרים, כי כל בן אדם הוא תדר נפרד, ולכל איבר בגוף יש תדר נפרד, והמשמעות היא
בעצם מה זה בריאות ומחלה? בן אדם שזורם כולו הוא בריא, ובן אדם שיש בו כל מיני תקיעויות, אם אנרגטיות או פיזיות, אז הוא חולה. ובעזרת הצלילים בעצם, אנחנו יכולים להשפיע על כל הקטע הזה של גוף האדם. למה? למה זה עובד? למה שאני משמיע את הצליל הזה, אז פתאום אתה יכול להגיד, אוי, אני מרגיש, זה מעצבן אותי, זה יכול להיות שתגיד, אוי, איזה צליל מדהים. זה מדהים, מה? מרגישים את זה ממש בתוך הגוף. כן, ולמה מרגישים את זה בתוך הגוף? איך הגוף שלנו בנוי? 80% עד 90%.